זיווה אהובה, בית החולים רעות ליכטנשטטר. ניסים כהן, מלון דן תל אביב. אבי צמח, מוסך תושייה. מירי אורן, המכון הרפואי לבטיחות בדרכים. איציק ירון, מנהל לוגיסטי במנהל האספקה של שירותי בריאות כללית, עבר את כל השלבים עד שהגיע לתפקידו הנוכחי. הוא התחיל לעבוד בקופת חולים לפני יותר מ-20 שנה כעובד מנהל וכמחסנאי. היום הוא אחראי בעיקר על כל נושא רכש הפנים ועל תפעולם השוטף של כ-400 עובדי מנהל האספקה ועל אספקת מזון, הובלות, מוצרי אריזה ורווחה. בנוסף לכך מנהיג איציק פרויקט ארצי להובלת תרופות בקירור עד לקבלת תקן ארצי. איציק ניחן ביחסי אנוש מצוינים, עומד באתגרים שהוא מציב לעצמו ונכון להירתם לכל משימה. אוהב לעבוד איתו, שיתוף הפעולה בינינו פורה, ואני מקווה שעוד הרבה שנים יהיה בינינו שיתוף פעולה. איציק, אתה גדול, אתה ישיר, אני נהנה לעבוד איתך, עלה והצלח, כל טוב. איציק למעשה מביא לידי ביטוי את הטכנולוגיה שאנחנו מנסים ומאמצים. ולראיה, פרס שאיציק מקבל זה על אותה שקית שבעצם מבטיחה את איכות התרופה ללקוח הקצה. אין אדם בעבודה במנהל אספקה ראוי יותר מאשר איציק ירון. אני חושב שזה יום חג לעובדי מנהל אספקה שאחד מהעובדים שלנו קיבל את פרס ההסתדרות, וכמובן מאחל לו בריאות ואושר והצלחה. על פועלו ותרומתו מוענק לאיציק ירון פרס ההסתדרות במרחב תל אביב-יפו